רחוקים מצוות, אנחנו נשאר היום בחלק מתנדבים מסדרים, ואני שמחה להזמין את אמיר מרטוב, שאתם מכירים אותו, מתנדב עתיק של הפרויקט, למעשה כמעט מיומו הראשון של הפרויקט. גר ברעננה, בגמלאות, החל מהשנה, ואבא של אסף רגילה. כן, אני אמיר ברטוב, מתנדב בפרויקט ממש מהתקופה הראשונה. אני חושב שבמקביל להקלדת שירי ביאליק התחלתי בהקלדה של שיר או שניים של צ'ריחובסקי, ומאז יצא לי להקליד עוד די הרבה דברים. אחד הדברים האחרונים שאני עוסק בו עכשיו הוא הקלדה של סיפורי אלף לילה ולילה, סיפורים שאהבתי מאוד, גם בצעירותי, וגם נהגתי לספר מהם לילדיי. יום אחד, כמו שסבא וסבתא צריכים לעשות, נקראתי לשמש כבייביסיטר אצל הבת שלי הגדולה, הילה לוי. יש לה שני בנים, הגעתי לשם והיא עדיין לא יצאה, היא ישבה ככה לידי, תקתקה משהו בלפטופ, ואני יושב ליד שני הבנים עם ארוחת הערב. נו, אז סבא תספר סיפור. אמרתי, טוב, אספר לכם משהו על כיפה אדומה, על קושי סמבו. לא, לא, סיפור חדש, משהו שעוד לא שמענו. ואז אמרתי, אוקיי, מספר אחד הסיפורים של אלף לילה ולילה. והתחלתי לספר על הדייג שהלך לאגם, דג דגים, העלה ברשתו ארבעה דגים בצבעים שונים, בא ומכר אותם לטבח של הסולטן וכולי. אפשר למצוא את הסיפור הזה כבר היום, אני חושב, באתר. ותוך כדי שאני מספר לילדים, והם ככה מתקדמים עם החביתה ועם המלפפון, הילה יושבת לידינו אבל לכאורה שקועה בלפטופ, היא פתאום מזדקפת ואומרת, רגע, אני זוכרת את הסיפור הזה. סיפרת לי אותו כשהייתי ילדה קטנה. וכך זה הגלגל של הדורות עובר, והסיפורים האלה ממשיכים ומסתברים, ועכשיו כל אחד יכול גם להיכנס לאתר ולעיין בהם. תודה.